אנחנו יוצאים למסע בערי הרוונזורי שבאוגנדה. 5 שנים אנחנו מתכוננים לזה. אני ואמיר גילינו את זה רק עכשיו. אבל לא הסביר לנו לאן אנחנו באים. לא. נשקע בבוט. להגיד על זה בוט זה מקליל את העניין. נדלג מעל ביצות. נירטב בגשם. נפגוש טבע שאין בשום מקום אחר. אי אפשר להעביר את החוויה הזאת. וחיות שיש רק באפריקה. זה יהיה קשה, למרות שבני לא יודע בזה. נפלא. מעולם לא היה יותר טוב. נקפה גם מקור. יצאנו אבא, בני, חנן, אני ואמיר לטפס על פסגת מרגריטה. בינתיים אין מרגריטות. ולא נשכח שכל זה קורה בגובה 5,000. ואני רק צריך לנשום. אני יכול לראות את עצמי פשוט שם את הציוד ופשוט בוכה שמישהו יבוא לקחת אותי, איזה מסוק, איזה משהו. אבל כל זה לא משנה, כי נצליח להוציא מאבא קצת התלהבות. לא אכפת לי, אני שמח. היי, how are you? Welcome to the freedom land. וכמובן שאת כל זה לא היינו עושים בלי המדריכים שלנו. וגם אוגוסטין שיפנק אותנו באוכל טעים. וכמובן אלכס שיגן לנו מפילים ויצחיק אותנו בלי סוף. Our security guard, our bodyguard, our ranger, our protector. סך הכל נהנינו, לא יור ברגעים שהתחרטנו. זה היום שלך או שלי הכל? Then we start a gentle climb. מסלול יפהפה. הגענו לבית מלון שלנו ללילה. בואו תראו, נכס פה יושב על רבע דונם. חולמים לגור מחוץ לעיר? ברוכים הבאים לבקתת הרוונזורי. יש פה חדר שינה, 6 מקומות שינה. פה חדר אוכל. פה זה הלובי, פלוס מים זורמים. בול פגיעה, רמה גבוהה. תראו את הנוף, הג'ונגל המטורף הזה. השהות בנכס עלולה לגרום למיגרנות, קוצר נשימה, מלריה והבנה מאוחרת שאף אחד לא יבוא לחלץ אותך. Hello, good morning. Good morning. וואלה, בינתיים השמש יצא. יום יפה, בוקר יפה. אין עננים כל כך. אין עננים, אין גשם, שזה טוב. איזה כיף שבנו גשר יותר טוב ולא צריך לעבור בגשר הזה הישן. כן. מכריחים אותנו ללכת עם הגפיים, ואני ואמיר התעקשנו שלא. אתה יודע שאנחנו נאכל קקי מתישהו עם זה, כן? לא, בסדר. זה בעיות של העתיד. לא היה מנוס לעבור למגפיים. I have to step on the mat like you've never stepped before. Yeah. מה, נכנסת? כן, כפי שאתם רואים. איזה מדהים, איך הם בנו את הדבר הזה בקילומטרים כאילו זה. היה לוקח לנו עוד איזה 4 שעות בלי הקשרים האלה. וואו, חבל לזמן גיל. אתה רואה אנשים עוברים כל איזה גם זה עם איזה 2 חתיכות עץ עליהם. לפני שהיה את הגשר הזה, היינו צריכים ללכת כל הקילומטרים האלה
לקפוץ אחד לשני. אני הולך לנסות עכשיו. Smaller challenge. עשית 3 מטר, תחשוב קילומטר ככה. אין מצב שלא הייתי נופל. אם הייתי צריך כל הזמן הזה. איזה כיף זה, גשר דלוקס, אתה לא צריך בכלל להסתכל על הרצפה, רק להסתכל על הנוף, אתה מרחף מעל הביצה הזאת. בשלב הזה אבא בחר לא להמשיך ולהישאר לנוח בבקתה. וברור שאנחנו, ראשי האבן, המשכנו לסבול. בדיעבד הוא צדק. אם כבר להישאר, אז במקום המדהים הזה. מהבקתות עלינו את כל ההר הזה עד פה, גם ביצות בעלייה, שזה השדרוג מאתמול, כי אתמול זה היה רק ביצה, היה עלייה וביצה. מעניין אם אפשר לראות את אבא, בוא נראה אם הוא בחוץ. זה לעשות זום. לדעתי אבא שלך עכשיו דואג לעצי הסקה. הוא בטוח לא נח, הוא בטוח עושה משהו. שואל אותם מה הם רוצים, טבית, מה לבשל להם. לא, הוא מכין להם עכשיו קובות, בדיוק. לא יודע אם עשיתי דבר כזה, עלייה כזאת לולה. About 2 minutes we reach the point. I believe it will be 6. Also 6 is okay. זה זה? כן, כן. נייס. טוב, בשלב הזה המיקרופון קפא, אני לא זוכר בדיוק מה אמרתי, אבל זה משהו בסגנון של קפוא, 2 בלילה, למה קמנו, אני לא נושם, יש תופעה בחוץ, אני לא מרגיש את הידיים, אך למרות הכל... רגע, מה עם החבלים הקפואים, השלג שאף לך לעיניים כמו סופה של סכין הגילוח, פחד למות? התלוננת כבר בהר. טוטלוס. קיצר, אך למרות הכל, זה היה שווה את זה. טיולים שלו, זה משהו שהגיע באזור גילי ה-60. מה שמדהים זה שהוא כאילו מאוד שמח שאנחנו נגיע. רוב החברים שלי בני 30-40 לא היו מגיעים אפילו לנקודה שהוא הגיע. הם אפילו לא היו מנסים. להגיע בגיל כזה למקום כזה, באמת פשוט מעורר השראה.
Congratulations for having made it to Wenzhou Mountain. So, Benny, handshake. Benny, congratulations. Thank you. Thank you for coming. Thank you.